Happy Daylight Warriors, Zohar Balak, verse 65. Amar Rabbi Elazar, Vadai Achihu, Vetanenan, Deda Dahavat, Chatzifa, Veamart Moav, Dichtiv, Vatikra et Shemo Moav, Itchazun Yisrael Chatzifu, Legabaihu, Kemadi Havat Chatzifa, Deamart, מואב, מאב הווה ברדה, אבל זערתה דאמרת בן עמי, וחסיאת ארכה ישראל הוו, מחסיין ארכיהו לגביהו, מעטפה עיתופה בתלית, והתחזון כמיהו כאחין ממש, והה וכמוה, verse 66. אמר רבי אלעזר, ודאי אחיהו ותננן, דדה דהבת חציפה, ואמרת מואב, דכתיב ותקרא את שמו מואב, התחזון ישראל חציפו לגביהו, כמד היא הבת חציפה, דאמרת מואב, מאב הווה ברדה, אבל זערתה דאמרת בן עמי, וחסיאת ארכה, ישראל הוו מחסיין ארכיהו לגביהו, מעטפי עיתופה בתלית, והתחזון כמיהו כאחין ממש, והא וכמוה. אמר רבי אלעזר, נשיקה כדמאה על נונין דשווקין מיה, ואזלין ביבשתה, ונשקה תניינה על ביעין דנונה, דעבדו איבה תווה בעלמה. verse 67. אמר ההוא ינוקה, ברכה דלבושייכו חמנה, דעמון ומואב מתגרן בחו, הך השתזבתון מניהו, מענה כרבה להבו בידייכו, ואי לב, לרחצנו תהכון בלה דחילו, תבהו רבי אלעזר ורבי אבא וחבריה, אמר רבי אבא, זכאה ערכה דה, וזכאה חולקנה דזכנה למחמדה, עתקינו בתורה כמלקדמין. verse 68. אמר חכימין קדישין, טבעו נהמה דתפנוקה בלה כרבה, ופתורה דמענה כרבה, או נהמה דקרבה, או טבעון לברכה למלכה בכל מענה כרבה, דה פתורה לה הסתליק בלה כרבה. אמר רבי אלעזר, ברא רחימה חביבה קדישה, הכי בעינן בכל הנה זינה כרבה, השתדלנה בהו, וידענן לאגחה בחרבה, ובקשתה וברומחה, ובאבנין דקרתה, ואנת רביה עד לך מת, הך מגיחין כרבה, גוברין תקיפין דעלמה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.